הגענו פה למקנה שנמצא פה בפרטי הכפר, אוקיי? ברחק 800 מטר מהיישוב הישראלי הקרוב, 1200 מטר מהמוצב הצהלי הקרוב, אוקיי? הגענו וחיכו לנו פה כמה הפתעות. דבר ראשון בכניסה, ברחבה, ניצן נגד אדם מחובר, דרוך, מחובר לטייל, מומתין להפעלה. המשכנו תנועה וכילינו מונח מתחת לעירייה תולך, תותח ללא רטע שמכוון בכיוון המוצב הצהלי שכמו שאמרנו קילומטר מצאי ליקור. מצאי פריט את החמושת של התולר ואת התולר הספור. מכניסים את הפצצה לפור, דוברים, הכוון, שתמש פה ברזין כדי לכוון על המטרה ויורה בכוחותינו. המשכנו, הגענו לחצר של המבנה, מצאנו טיל מונטט מתקדם, אוקיי, מונחה טייל, טיל מונטט מתקדם שבדיוק נמצא בעמדה שצופה על המוצב הישראלי כמו שאמרנו, עם טיילים פרוסים, כלומר טיילים אחרי ירי בין העמדה למוצב. סרקנו את האיתור, בתוך האיתור מצאנו נשק נונמם עם כליים של כדורים 14.5 מילימטר, נפיץ, חודר שריון נונמם, אוקיי, עם המון תחמושת, המון תחמושת, כולל כוונת בורסייט לאיפוס, וכולל עוד כל מיני כלי עבודה, כלי חפירה. הם עשו פה עבודה, חפרו פירים, בית במרחב הכפרי שהוא כולו בטרור.